טוב, אז יש לכולם, אז החלטתי שאני רוצה לבגר את התוכן, מה שזה אומר שאני לא אשלח יותר סתם סרטונים, ושאנחנו באמת הולכים עכשיו לעשות יותר סרטונים עם עריכות ודברים כמו עכשיו. יהיה הרבה יותר סרטונים שאני הולכת לדבר ככה כמו עכשיו, ושאני הולכת להראות לכם כל מיני דברים, לדוגמה, שגרת בוקר, שגרת ערב, איך אני מסדרת את החדר, איך אני מעצבת אותו, והולך לעלות עוד מלא דברים שווים כמו עיצוב חדר, הול מישיין, איך נראית קלין גרל, איך להיות קלין גרל, טיפים ללמידה נכונה, סרטון מאיקאה, סרטון הכנות לפורים, סרטון של פורים, סרטון על עצמי, ועוד המון דברים כמו עכשיו. אז אני אומרת לכם, תישארו בערוץ, ואם לא תאהבו את מה שיהיה, פשוט תעזבו אותו, אבל אני ממש ממליצה להישאר.